פתאום נתת לי אומץ לשים לבן בשבת, כי בעלי כל פעם אומר לי, אם בא לשים לבן ביום שישי. הוא עוד אומר, תקי, את עושה לי צמרמורת, את הולכת לשים לבן, תזכרי לך. מאז ומעולם הייתי מחוברת לעולם הזה של בגדים. מה זה הבגדים שלנו? זה סוג של מסכה, מסכה חברתית. זה דווקא ביום הכי מבאס שלי, אף אחד לא יכול לדמיין מה עבר עליי, בחיי אף אחד לא יכול. מקבלת מחמאות מפה עד הודעה חדשה, ואז אני מבינה איזה כוח יש לדבר הזה. זה בדיוק גדולה של העצמה. כי למה זה קשה? כי שבן אדם רע לו, איך הוא פתאום יכול לראות שיש גם משהו אחר? איך? השחור הוא יכול להיות שחור משחור, אבל הלבן הוא יכול להיות לבן. ואם אנחנו לוקחים את הנושא של הסטיילינג תרפי, שזה בעצם בגדים, צבע, כל צבע יש לו אנרגיה, וכל אחד גם מתחבר על זה באישיות שלו. כי יש מה שנקרא צבעים מנוגדים, ויש צבעים קרובים. תראו, פעם, אני מדברת על שנות ה-20, התחילו להכניס הלבשה תחתונה בצבע לבן, כאילו הכניסו את זה בעדינות ככה לאט לאט, מתחת לבגדים, ואז בא קלווין קליין, והוא מה שנקרא קבע עמדה של ג'ינס וטישרט, זה היה הדבר הכי מוצלח והכי מדהים. ב10 שנים האחרונות הוא ממש תפס תאוצה, זה לא היה ככה קודם. מי שמעזה בבגדים, איפה היא עוד מעזה בחיים, תזכרו את זה, וזה ממש נכון. זה אם אני מעזה לקנות ולעשות משהו שלא העזתי מעולם, כנראה שקורה איתי משהו, כנראה שאני עושה עם עצמי משהו, כנראה שזז אצלי משהו, או יזוז אצלי משהו. אם רוצות לעשות שינוי, לפעמים שינוי בקטע הזה של המלתחה שלנו, יכול להוביל אותנו אחר כך לשינוי מרחיקי לכת אחרים. כל אחת יכולה ללבוש לבן, לא משנה באיזה מידי ולא משנה באיזה גילי, אוקיי? אני שמעתי פעם מישהי שאומרת שלבן יכולות ללבוש רק נשים שהן עד מידה 40, ממש לא, ממש לא. אנחנו יכולות ללבוש הכל, אנחנו יכולות לראות מצוין בכל צבע וגם בצבע לבן. העין שלנו קולטת פרופורציה. אם אני לא רואה פרופורציה זה נחשב כאילו זה פחות יפה. הבסיס הראשון והראשוני בכל הנושא של סטיילינג זה לדעת לבחור את ההלבשה התחתונה הנכונה שמתאימה למבנה גוף שלנו, שאוספת, שהיא מעבדים הנכונים, שהיא במידה הנכונה, תדעו לכם את זה, כלל יסוד.